That's
I spend my time just thinking about you. Every single day, guess I'm really missing you. And all those things we used to do. Hey girl, what's up? It used to be just me and you. I spend my time just thinking about you. Every single day, guess I'm really missing you. And all those things. שלום, שמי שי ואני המדריך שירותים שלכם להיום. Can I pee? אוקיי, אז אנחנו נדגים. יש לנו את שרונה שהיא תהיה נערת השירותים שלנו, והיא תעשה. הנה, תכירו, זאת שרונה. שרונה רוצה ללכת. שחייבת להשתין בטירוף. כן, אז מה שהיא צריכה לעשות זה קודם כל לקרוא את ההוראות. אתם יכולים לעשות את זה לבד, אחרי זה בבית, לעצור. אני לא הולך להסביר לכם, אבל כל הגברים שמחרבנים יותר מ-20 דקות, עליהם להיות מודעים שזה יכול להיפתח. אוקיי, אבל הם יכולים, אם הם רוצים להוסיף עוד קצת כסף ולחרבן 40 דקות, השאלה היא איך עושים את זה, עדיין לא פענחנו. וחייבים להחליט אם אנחנו רוצים מצד ימין או מצד שמאל, כי זה קריטי, אחרת לכו תדעו מה יצא. אוקיי, אחרי זה עוברים לאמצעי תשלום. שרונה, תביא להם את אמצעי תשלום, אוקיי? מכניסים כאן 50 יורו תמימים, טבילין ותקילין, איך שאומרים את זה, תבינו תקילין. לא 50 יורו, 50 יורו סנט. You need to go to the bathroom? אני... You don't need? אוקיי, אני מכניס רק... לא! זה מפריע. ואז אנחנו נכנסים לשירותים. יש את כאן. אוקיי, שרונה תראה לכם. אוקיי, this is the toilet. I can't go any further than this. Ooh, I want you so badly. It's my biggest wish. Cool, I spend my time just thinking about you. Every single מה, אני בווידאו? זה בסדר. אני לא אוהב את המקום הזה, אמא. אמא. אמא, אמרתי לה.